הסרטן יותר קריטי מכל השאר. אני מכיר עוד כמה אנשים שנפטרו מסרטן. אני מפחד שלא ביקרה אותו דבר כמו סבתא, להיפטר. יש לי אבא, ופתאום אין לי. אבא בשבילי זה הכל. לא ידעתי איך לקבל את זה. היי, קוראים לי לסף ואני בן 10. לפני בערך שנה גילו לאבא שלי את הסרטן, שהסרטן שלו הכי קריטי. הוא אמר לי 4, הכי גבוה. כשאני רואה את אבא סובל, זה מאוד קשה, כי אני, הכל בסדר איתי, והוא סובל. למרות כל מה שהרופאים אומרים, אני מאמין שאבא יכול להיות בריא. לא משנה מה הם יגידו, אני חושב שאבא יכול להיות בריא. אם יקרה משהו, אני לא יכול להתמודד עם זה. אתם צריכים את העזרה שלכם בזה שאבא יהיה בריא. אני חייב את אבא בבית. אני חייב, אבל חייב אותו.